שלום עד. שלום עד. רוני, תגידי גם. מה נשמע? מה נשמע? אנחנו מקווים שאת מרגישה יותר טוב. כן. לראות. אבל רוני, תספרי לעד. מה קורה בחוץ? חם בחוץ? חם עכשיו? לא, קר. ומה, יורד גשם? וכולנו לא הולכים. לאן עכשיו אנחנו הולכים לגן ונגיד ביי ביי לעד, תרגישי טוב. לאן רוני הולכת? לגינה עכשיו. רוני, את רוצה לספר לאן את הולכת? תעשו כן? לראות את התמונה. לראות את הסרט. תעשי שלום למצלמה. תגידו ביי לעד, תרגישו טוב. תגידו, תרגישי טוב לעד. עד. רוני. תשלחו נשיקות. לא, גוני. גוני. נשיקות. ביי לנתי. לערבית. אנחנו מוסרים נשיקות ושאת תרגיש טוב. ביי. פשוט לנשוך אחד. ביי.